תודה לכולם, תודה למארגנים. אני רוצה לדבר על הנושא של מינוי רבנים ממוצא תימני בארץ בסיוע תנועת הפועל המזרחי, אבל צריך לקחת בחשבון שהמסקנות בעצם הן לא רק על מינוי רבנים, זה כולל גם התיישבות חקלאית, כולל נושא של חינוך וכולי, אבל אני לא רוצה לגלוש לשם יותר מדי. אז קודם כל אני רוצה להקדים ולומר, ההרצאה הזאת מבוססת בעצם על שלושה מחקרים גדולים שעשיתי. מחקר אחד, אנציקלופדיה לחכמי תימן, שם אספתי וריכזתי כ-3,200 שמות של חכמי תימן, ובין היתר שעוסקים בהיסטוריה של כל רב, אז איפה, מתי הוא עלה לארץ, איזה תפקידים הוא שימש, האם הוא רצה בכלל לשמש כרב בארץ וכו'. מקור שני זה רעיונות שערכנו עם כ-2,000 מעולי תימן, שגם הם מספרים את החוויות האישיות שלהם, כאשר הציעו להם למשל להיות רב כאן בארץ, איך הם הגיבו וכו', כולל כל מה שקשור בכך. והטריגר, כלומר הנושא המרכזי או המחקר המרכזי שעליו כמעט מבוססת רוב ההרצאה, זה הספר החדש שכרגע נמצא בדפוס ועומד לצאת לאור בשבועות הקרובים, שעוסק ברב ישעיהו משורר, שהיה, כפי שנאמר קודם, דיין, אב בית דין, חבר בית דין הגדול בירושלים וכו'. לצורך זה גם אני צריך גם להודות למי שסייע לי גם בהשגה של כל המסמכים ונבירה בארכיונים השונים. אז שלושה מבניו של הרב משורר נמצאים כאן באולם, הבת שלו צופיה, הבן אמוץ והבן מאיר, אז שלושתם אספו באיסוף המסמכים הארכיונים, אז גם להם מגיע תודה. אני רוצה גם לומר גם למען הגילוי הנאות, שאני גם עסקתי גם קצת בפוליטיקה, והייתי חבר מועצת עיריית בני ברק וקריית אונו, 3 קדנציות מטעם המפד"ל, והייתי חבר מרכז המפד"ל, אז אני למעשה גם מכיר את הצד הפוליטי שלה, של כל מה שקרה כאן, אבל יכול להיות שגם חלק מהמסקנות הן גם נובעות גם מההתייחסות הפוליטית שלי ולא רק המחקרית. אבל אני מקווה שהדברים הם מאוזנים ומסודרים. מכל מקום אני רוצה להתחיל קודם כל עם האידיאולוגיה. האידיאולוגיה של היהודים בתימן היא ידועה מאוד. שיטת הרמב״ם הידועה, תורה ועבודה בעצם. ותורה זה תורה אמיתית. איך המלך של תימן אמר ליהודים לפני שהם עלו לארץ, לא כדאי לכם לעלות לארץ בכלל. למה לכם? תישארו בתימן. בתימן הרי זה היהדות האמיתית הכי מקורית שיכולה להיות. אתם תבואו לארץ, מה תמצאו בארץ? תורה עם פוליטיקה מעורבת, זה לא תורה אמיתית. אתם תבואו לפה, ייקחו לכם את הנשים, כי עולם ליברלי, בתימן זה עולם שמרני מאוד, וכו'. לא כדאי לכם בכלל לעלות, כי התורה האמיתית היא פה בתימן, היא תישאר פה בתימן. ואם תעזרו, חבל עליכם, ככה הוא אמר להם. אבל זה לא עזר, כי היהודים בתימן אהבו מאוד את ארץ ישראל. ונקודה שנייה גם עבודה, כשאנחנו מסתכלים על איך היהודים חיו בתימן בפועל, מילאו בצורה אולי הטובה ביותר את השילוב של תורה ועבודה. וכידוע לפי שיטת הרמב״ם, אסור ליהנות מלימוד תורה, לכן כל הרבנים הראשיים בתימן, רבני הערים וכל בעלי התפקידים, הכל עשו בהתנדבות. השוחטים היו בחינם, המועלים היו בחינם, הכל היה בחינם, כפי שהרמב״ם פסק, וזה למעשה, זו שיטה עתיקה מאוד, מסורת עתיקה ביהדות תימן. לכן, הדבר הטבעי ביותר היה שכמעט כל יהודי תימן אמורים להשתלב בתנועה שמייצגת את תורה ועבודה. וכך אנחנו באמת רואים. כאשר עוד לפני הקמת המדינה, צריך לקחת בחשבון שיותר משליש מכל היהודים בתימן כבר היו בארץ עוד לפני הקמת המדינה. וחלקם הגדול, אלפים רבים עוד היו בדרך. זאת אומרת שבזמן העלייה הגדולה, רק חצי מהיהודים נשארו עוד בתימן. עכשיו, טבעו של עולם, שאם האידיאולוגיה היא תורה ועבודה, וחיים אותה בפועל, בעולם הכי מעשה, ואיך אני קראתי זה גם באחד הספרים, שמורת טבע של העם היהודי, זה היה בתימן. כלומר, פעלו לפי המסורות המדויקות כפי שהיה בתקופת המשנה והתלמוד, ממש ככה. העולם הטכנולוגי של תימן היה מאוד מפגר, לכן זה כל כך התאים למה שהיה בעולם לפני 1,000 שנה וכדומה. ואז מה אנחנו מוצאים? גם לפני הקמת המדינה וגם אחרי הקמת המדינה,
כמעט כל הרבנים ממוצא התימני, כולם היו מזוהים או קשורים או שיתפו פעולה עם הפועל המזרחי. ואני מסתכל למשל על הרב הראשי של תימן, הרב רמן קורח, זיכרונו לברכה, והרב משורר, שהיה, ואנחנו נזכיר אותו הרבה, כי הוא חלק, וגם בספר יש המון חומר על הקשר בין היהודים שעלו לארץ מתימן לבין הפועל מזרחי. ואני מסתכל על רב יוסף קפח, זכר צדיק לברכה, ואני מסתכל על כל הרבנים כמעט שהיו, כמעט כל גדולי הרבנים שעלו לארץ, כמעט היו מזוהים עם תנועת הפועל מזרחי. ובהמשך אנחנו נדבר, מה קרה אחרי זה בהמשך? כי היום זה כבר לא ככה. ואיך התגלגל המצב שמי, כמעט כל הרבנים התימנים, מזוהים מהפועל מזרחי, חלקם הגדול עזב את הפועל מזרחי. ואנחנו יכולים לראות את זה גם היום. רובם היום, או חלקם הגדול, נדייק יותר, חלקם הגדול מזוהים ש"ס. אז אלה נקודות שאנחנו עוד נתייחס אליהן בהמשך. אבל כמה נתונים ממה שאני אספתי, וגם באנציקלופדיה וגם בספר של הרב משורר, אספתי הרבה מאוד נתונים. אספתי למשל, מצאתי כבין 50 ל-100 רבנים ממוצא תימני ששימשו רבנים בארץ כמה שנים לפני הקמת המדינה ורובם אחרי הקמת המדינה, אבל כמעט כולם היו בתפקידים זוטרים. זאת אומרת, רבני מושבים, רבנים של ערים קטנות מאוד, לא היו למעשה רבנים ממוצא תימני ששימשו כרבנים בערים הגדולות. זה לא היה. בזמנו, הרב משורר, זכרונו לברכה, ניהל מאבק למנות רב שלישי לערים הגדולות, בפתח תקווה למשל, בתל אביב, אבל הניסיונות הללו לא צלחו. מה עוד אנחנו מוצאים? שכמעט כל הרבנים התימנים שעלו לארץ ורצו לקבל תפקידים, למדו בישיבת מרכז הרב. למה הם למדו בישיבת מרכז הרב? כי מרכז הרב הייתה קשורה עם הרבנים הראשיים לישראל. והיזכר לטובה הרב עוזיאל, שגם הזכיר אותו פרופסור צבי זוהר, שהוא עשה מאמצים גדולים מאוד כדי לשלב רבנים ממוצא תימני בתפקידים. ובעיקר שני המאבקים אולי הגדולים ביותר שהוא ניהל כדי לשלב, זה היה לשלב את הרב משורר כרב של שכונת מחנה יהודה בפתח תקווה, ובהמשך כדיין בבית הדין האזורי בפתח תקווה, וגם את הרב קפח. ובכל מקום שהיו בו את המאבקים הפנימיים בתוך העדה, אז לרב משורר היה את המאבק מול התימנים שהיו פעילים בהסתדרות. והוא ניהל הרי את המאבק הגדול במחנה העולים בפרדס חנה, בתש"ד, 1944. והסקנים של מפלגת העבודה, מה שנקרא פעם העבודה או מפאי, לא שכחו לו ונאבקו בו. וכאן נכנס הרב עוזיאל ועשה מאמצים גדולים כן לשלב אותו. ובמאבקים הפנימיים שהיו בתוך הקהילה התימנית, על הרב קפח, שהרב קפח היה הנכד של הרב יחיא קפח, שייסד את קהילת מה שמכונה הדרדאים, הקהילה דורדאה, אם מתרגמים את זה לעברית. ואחרי זה, כשהוא עלה לארץ יתום, הוא היה צורף, הוא בכלל לא התפרנס בכלל מרבנות. כי בעולם התימני בכלל לא מתפרנסים מרבנות. רבנות זה התנדבות. זוהי שיטת הרמב"ם וזוהי שיטה של יהודי תימן, העתיקה. והרב עוזיאל עשה מאמץ ואמר לו, תלמיד חכם כזה גדול יישאר בתל אביב בתור צורף, נצרף אותו להיות דיין. אבל אז מה קרה? המתנגדים לדרדאים לא אפשרו. ואז נאלץ הרב עוזיאל לעשות מאמצים גדולים לשלב אותו בתור דיין בתל אביב. וכשהקשיים גברו מאוד, אז הרב עוזיאל התאמץ מאוד להעביר אותו לירושלים. וכך נוצר איזה מין שקט מסוים. כשאנחנו מסתכלים הלאה, מה אנחנו עוד רואים? שרוב הרבנים, רוב רבני השכונות, וכולל גם רבנים מהמשפחה שלי, כולם למעשה למדו בישיבת מרכז הרב. ואז אני מסתכל ואני תוהה. כל הרבנים התימנים, כולם נמצאים בישיבת מרכז הרב. כולם כבר נמצאים ומשולבים בתוך תנועת הפועל המזרחי. אז מה קרה בהמשך? למה הרבנים התימנים לא המשיכו עם תנועת הפועל מזרחי? ואני רוצה עוד להזכיר גם שהיו גם גדולי רבנים תימנים שבכלל לא רצו לקבל תפקיד. ואני אזכיר רק שניים מהם. אחד מהם זה היה, אנחנו בתימנים קוראים לזה מורי. מורי חיים סינואני, מיהוד. הוא היה גדול הרבנים בדרום תימן.
רב שהסמיך רבנים ודיינים, זה תפקידים מהבכירים ביותר שהיו בתימן, וגם בארץ, למי יש סמכות להסמיך דיינים ורבנים וכו'. והוא עלה לארץ, הוא לא רצה לקבל שום תפקיד. ואף אחד אפילו, לא התאמצו אפילו לשכנע אותו לקבל תפקיד. ואני תהיתי הרבה, כשכתבתי את האנציקלופדיה לחכמי תימן, למה הוא לא רצה לקבל תפקידים? והוא לא היחיד. היו גם המוריח ירומסי בראשון לציון, שהיה רב של אחד המחוזות הגדולים ביותר בתימן, מחוז רדה, לא רצה לקבל שום תפקיד. אז אם אנחנו מדברים על מוריחיים סינואני, שהיה גם מקובל גדול, אני מעריך שהסיבה היא כנראה קשורה לפוליטיקה. כי הוא, כשהוא עלה לארץ, עוד לפני הקמת המדינה, אז הבריטים הרי לא אפשרו לעלות לארץ, אז הם שהו במחנה חשד, בעדן, בעיר עדן. ומה קרה שם? הוא, יחד עם רבנים נוספים, כתימנים ששומרי מצוות ומקפידים מאוד, לא אפשרו לאכול בשר לא כשר. והנהלה של המחנה נלחמה בו. ומה עושים לאחד מגדולי הרבנים התימנים במחנה חשד? מזמינים את הצבא הבריטי ומכניסים אותם לבית סוהר. ואז מה אנחנו רואים? מה תגובות שרשרת? כאשר הוא עולה לארץ, הוא לא רוצה לקבל תפקיד. והחשדנות הזאת כלפי הממסד, איפה היא הובילה הלאה, ואני לא רוצה להיכנס לזה, לכל הנושא הזה, סיפור של ילדי תימן, בין היתר. כי מי המוביל של הגדול והמפורסם ביותר של המאבק למען ילדי תימן? זה הנכד שלו, הרב עוזי משולם. ויש כאן, ולדעתי יש כאן קשר בין כל הדברים הללו. כלומר, מצד אחד, קבוצה גדולה של רבנים ברמה גבוהה מאוד, לא רוצים שום קשר עם הממסד, לא עם הפועל מזרחי ולא עם המדינה ולא עם כל מה שקשור. יש הרבה רבנים שמבקשים מהם להיות רבנים, כי היה מחסור ברבנים, בשנים הראשונות היה מחסור ברבנים. ואז הרבנות הראשית שולחת שליחים למחנות העולים לאתר רבנים שמתאימים. אז כמה מרויינים שריינתי אומרים לי, תשמע, קיבלנו תעודת צמיחה ממשיבת מרכז הרב, והרבנות הכירה, והרב עוזיאל ביקש מאיתנו להיות רב. אז אחד מהם מספר לי, למשל, שלחו אותי להיות רב בבאר שבע. נסעתי לשם, מה אני רואה בדרך? גמלים. אז הוא אומר לי, אז אני אומר לו, מה, ולא היה כדאי לך להיות רב בבאר שבע? הוא אומר לי, תגיד לי, מה אתה חושב, שחזרנו לתימן לראות גמלים? עלינו לארץ הקודש, באנו לזה, אנחנו רוצים לשמש רבנים, לא להיות בתימן וכו', לא לחזור למנטליות של תימן. אז בשורה התחתונה, מה אנחנו רואים? שהרבה רבנים לא רצו להיות, הרבה רבנים רצו להיות, אבל היה להם חשדנות גדולה, הרבה רבנים שימשו בתפקידים זוטרים, אבל צריך גם לקחת בחשבון שעוד הרבה לפני הקמת המדינה, היה קשר חזק מאוד בין כל ארגוני התימנים שהיו בארץ, והיו כאן בארץ כ-35 אלף, כלומר זה הרבה, זה לא מספרים תימנים, אמנם הקהילה התימנית מעריכים אותה לא יותר מ-80 אלף, בתימן אני מתכוון, אבל בסך הכל הם היו פעילים מאוד, ואחד הפעילים אולי המרכזיים ביותר בקשר בין עולי תימן לפועל מזרחי, זה היה רב משורר. כי הוא הצטרף כבר לפועל מזרחי בתש"א, 1941. הוא היה אחד הפעילים המרכזיים הגדולים ביותר לצרף או לחבר, ליצור קשר בין עולי תימן לבין תנועת הפועל המזרחי. והוא התאמץ מאוד וקיבל אפילו מינוי יושב ראש הוועדה למען עולי תימן בתנועת הפועל המזרחי. אבל אחרי כמה שנות פעילות, אחרי כל המאמצים, הוא התאכזב מאוד. ובספר מופיע שם ציטוטים ומכתבים שהוא שולח. ואני אקריא כמה משפטים בודדים. למשל, אחד המשפטים שהוא כותב, ותראו, זה כבר, אנחנו מדברים על לפני 60-70 שנה. מה הוא כותב שם? מנהיגי התנועה, כלומר הפועל מזרחי, אינם משוכנעים שכדאי לקרב את התימנים לתנועה. כלומר, שימו לב מה אדם חריף מאוד, שכבר קלט בשנים הראשונות, שתנועת הפועל מזרחי כנראה הגיעה למסקנה שלא שווה לה כל כך לקרב את הספרדים ואת התימנים. אומנם פה מדבר רק על התימנים, אבל זה נכון גם לגבי הספרדים. או למשל מכתב נוסף שהוא ודוד יפת, השותף שלו שהיה, הם כותבים שם ככה, מדוע לא נקלטה עליית תימן בתנועה? מדוע לא נקלטה? ולמרות שהפועל מזרחי כן עשה מאמצים גדולים, הוא כן עשה מאמצים גדולים, אבל בשורה התחתונה היא לא נקלטה. למה?
אז הוא כותב שם, אדישות ואי רצון פעילי התנועה לסייע לרבני תימן גרמה לשלושה נזקים. פגיעה קלה, בקליטה, חוסר שילובם של העולים בתוך המדינה, ופגיעה בשירותי הדת לעולים. אז אלה זה מכתב, קטעים ממכתב שהם כותבים כבר לפני 60 שנה. אבל אני רוצה להוסיף עוד משהו. וזה גם החלק של הסיכום. כשאנחנו באים לסכם את כל הנושא הזה של הקליטה של הרבנים והתיישבות חקלאית, שלא עסקתי בזה הרבה ולא רציתי גם להאריך בזה, אבל כל הנקודות המשיקות לזה, אנחנו יכולים להסתכל על זה בעצם חצי כוס הריקה או על חצי כוס המלאה. בחצי כוס המלאה, הרבה מאוד עד היום, להערכתי יותר משליש ממוצא תימני מזוהים עם הפועל מזרחי, מה שהיום אנחנו קוראים ציונות דתית, אבל התנועה מצד שני גם עזרה, אבל אנחנו יכולים להסתכל גם על החצי כוס הריקה. ולפי דעתי, זו טעות קשה ביותר שעשו מנהיגי תנועת הפועל מזרחי. כי אם הם היו מבינים נכון את הפוטנציאל הגדול שיש, למעשה כמעט כל העולים מתימן, ולהערכתי גם העולים מספרד, המספרדים, היו אמורים להיות בתוך תנועת הפועל המזרחי. אני מסתכל על עצמי למשל כחבר מרכז המבדל. אני בתקופה מסוימת עזבתי את המבדל. ואני הייתי בגילוי הנאות, אני הייתי פעם ברשימה מקומית לעיריית בני ברק מטעם אבו חצר. ניסו לצרף אותי גם לשס, כי ידעו קצת את הדברים שאני לא כל כך מרוצה בהם במבדל. אבל את האמת אני אומר, ואני לא מסתיר את זה, לא הרגשתי בנוח. בתקופה מסוימת לא הרגשתי בנוח, גם מדבר מההיבט הפוליטי. עכשיו, להערכתי, אם היה רצון טוב, והיה עניין כזה לשלב גם את הספרדים, כי לדעתי המפלגה המתאימה ביותר לציבור דתי ולציבור מסורתי, ובעיקר ציבור תימני וספרדי, זה המפדל, זה הציונות הדתית, כי הם בעצם שילוב של תורה ועבודה, שזה בעצם האידיאולוגיה המקורית והאותנטית של כל יהדות ספרד, לא רק של תימן, גם של יהדות ספרד. אז בשורה התחתונה אנחנו יכולים לומר בגדול שהספרדים לא כל כך הצליחו בתנועת הפועל מזרחי. אבל להערכתי ההפסד היותר גדול זה לתנועה. כי אני אסתכל על זה היום ככה. למה, איך זה שבגין בליכוד הצליחו לרכז אליהם את רוב הספרדים והמסורתים? למה? לדעתי תנועת הפועל מזרחי יותר קרובה. שנייה, יותר קרובה, התנועה יותר קרובה לספרדים באשר הליכוד. ולכן זה לדעתי חבל, הפסד גדול. תודה רבה. תודה רבה לדוקטור משה גברה על ההרצאה מאלפת.